טוב. תברכי. מזל טוב אלון. יום הולדת שמח. תצחקי. תצחקי נורא. זה מצחיק. מזל טוב אלון, זה מצחיק נורא. מזל טוב. מזל טוב אלוני. עכשיו פתח פה גדול. מזל טוב. לשמר. שר אגדה. ברכות לאלון ליום ההולדת. זהו? אלון מותק, מזל טוב. We love you. מזל טוב אלון, שנה הבאה עד 120 כדורים ג'אגלינג באוויר. מה, שתשים לי תחפושת של גורילה? לא. לא, כן. איך אתה בן דוד שלך? מזל טוב לאלון. מה אתה רוצה ממני? שתברכי את אלוני. תגידי מזל טוב אלון. עכשיו. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. עד 120, משהו. טוב לאלון. אגיד מה, מזל טוב אלון. מזל טוב אלון. אני רוצה להגיד לאלון שאני מאוד גאה בו, על כל ההתנהגות שלו ועל הבגרות שלו, ושאני מאוד אוהבת אותו. כן, תברך. כן, למה אתה מפריע לי באוכל? אלון. אלון, נכדנו החמוד והיקר, מברכים אותך ליום הולדת 12 עד 120, ושנמשיך לחגוג ביחד. נשיקות. מזל טוב אלון. פה גדול, פה קטן, נוציא לשון. דבר.